זה הופך להיות גוף גדול כזה שמכיל בתוך גוף אחד חיים ומוות. ומזמין המון אסוציאציות, שלכן מעדרה של לוויתן שנמשה אל החוף. דרך ספינות פליטים, או האי שהפליטים מגיעים אליו ולא באמת מציע הצלה. אני חשבתי גם על איזה קוקון של, אתה יודע, הדימוי של הדבר הזה כשזה הגיע לפה, עטוף בזה. רגע, אתה? זה דימוי מדהים שלעצמו, אני הייתי פה חלק מהעבודה הזאת, חלק מדהים. אני חשבתי שזה רגע, שזה השיר הזה עטוף בניילונים, שזה הגיע...